אולי יצא לי ככה להיות בפעיל החמישי של הפלמ"ח יחד עם חבר שלי שנמצא פה דיכטר, רם טהרון יושב פה, יושב שם אחורני, כן, היינו ביחד בהכשרה של פעיל החמישי, היינו בפעיל החמישי של הפלמ"ח והיינו בירושלים, בשעתו ברוכה למצוא. עכשיו בקשר לרב אחר, מה שקשור לרב אחר, לנו ולנו אישי זה שהיום אני מניח שזה ב-24 במאי, כאשר רמת רחל כבר הייתה ביום השלישי לקרבות עליה, שעברה מיד ליד, כמו ששמענו, הוחלט לעשות פשיטה על מנזר מר אליאס, שנמצא פה מתחתנו, אחורני, דרום מערב לקיבוץ, על מנת לסלק, לתפוס, אם אפשר. היו שם שלושה תותחים, כנראה, של הצבא, של המצרים. אנחנו, אגב, היינו בטוחים שזה הלגיון. כשהיינו בכל תקופת המצור בירושלים, נלחמנו בלגיון. וכמובן לא הצלחנו בשום פעולה שמה. נגד הלגיון זה לא הלך. אבל חשבנו שגם פה זה הלגיון. לא ידענו שבעצם זה יחידות של האחים המוסלמים המצרים שהגיעו הנה, כנראה די מסיבות פוליטיות של בין מצרים וירדן. אבל זה לא לעניין, ושם בחצר או על הכביש, על יד המנזר הזה, אמר אליאס, הייתה סוללה של תותחים, כנראה תותחי ערים, 37, לא תותחים גדולים, שהפגיזה את רמת רחל כל תקופת הקרבות האלה, ואז הוחלט לשלוח בסביבת שתי מחלקות, לתפוס את המקום, לתפוס את התותחים ולקחת אותם. אז הקימו כוח של שתי מחלקות, שהמ"פ שלו היה ג'ימי, שאחר כך נהרג במשלט המשותף, הרבה אחרי זה, ויצאנו ב-22 במאי, אני חושב, עברנו מבית הקרן של הבסיס שלנו שם, לאיזה בניין בתלפיות, בית נטוש, נשארנו שם לישון לילה אחד, ומחרת באנו הנה, באנו לארנונה, והלכנו ברגל דרך רמת רחל. פה התנהל קרב, כדורים עפו מצד לצד כמו משוגעים, ואנחנו באנו, נכנסנו לבניין המרכזי של מה שהיה כאן, מה שהיה אז חדר האוכל והמכניסה את כל המושכות. חצינו עכשיו, כן. חצינו עכשיו, איפה להסליף, כן. זה הבניין. נכנסנו לדלת אחת כשאש מסביבנו, נכנסנו לפנים, היה דלת פשפש כזה בצד הקיר האחורי, וירדנו מהבניין לוואדי הזה, פחות או יותר כאן. עלינו כאן, מי שרואה רואה, מי שלא רואה שיתגייר, על הגבעה הזאת שהייתי קורא לה היום. גבעת אליהו. מר אליאס. מר אליאס. עכשיו תשמעי, קראו לה גבעת רחל, גבעת רחל על גבי. לא. עלינו על הגבעה הזאת, שתי מחלקות. והתקדמנו לכיוון המנזר, לכיוון מערב. במקרה, תאמינו שזה באמת רק במקרה, המ"מ שלנו, יהודה, בחר בהרון ובי שנלך גששים, שנלך ראשוני לפני הכוח. מה פתאום אני לא יודע, או שהוא רצה להיפטר מאיתנו, מה שאני לא חושב, או שהוא האמין בנו, ואנחנו באמת הלכנו ראשונים, עד שהגענו אל קצה המדרון שיורד ישר לחצר של המנזר, רואים מפה את המנזר ככה, השמש מפריעה, רואים את המגדר שלו. כשהגענו אהוד ואני, הלכנו איזה 10 מטר לפני שעה כוח, כשהגענו בדיוק למדרון שיורד, נפתחה עלינו אש. אש נשק רד, נפתחה עלינו אש, ירדנו לברכיים, התחילו מאחורנית לראות מעל הראש שלנו, בסופו של דבר האש קצת שכחה, ירדנו למטה, למטה היה מטה זיתים מצד אחד, ומחלקה אחת, קבוצה אחת הלכה אל החצר שבין הכביש, זה אותו הכביש שהיה עד, כביש ירושלים בחברון, בדיוק אותו כביש, הוא רק היה יותר צר, ושם התברר להם שהתותחים אינם. הם גם ראו, הצליחו לראות, כי היום מישהו ירה עליהם את זה, הם היו שם, שכנראה רתמו את התותחים בזמן שכל הקרב הזה ופרחו איתם. ובינתיים אנחנו גמרנו את היריות, קצת לא היה הרבה, אבל פתאום שמענו פיצוץ מתוך מנזר.
פיצוץ חזק, ואז התברר מהפיצוץ הזה שחבלה במחלקה אחרת, להחשבת גבעת השלושה, הכין מוקש, להשאיר מוקש או נתן חבלה בתוך המנזר. הייתה שם נזירה אחת, הוציאו אותה החוצה, זקנה, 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 כמו שאומרים, ובזמן ההכנה של המטען, הוא התפוצץ לו בידיים, הבן אדם איבד את שתי הידיים, השמיד את שתי העיניים, ולאחרונה, עוד כל עוד הוא עבד, הוא היה שופט בחיפה, שהוא היה נתן. הוא נפצע שם כאשר היה שופט בחיפה. אנחנו התקפלנו, נגמר הסיפור, התקפלנו, התחלנו על זה בחזרה. הלכנו בדרך הזאת בכיוון, לא לתוך רמת רחל, אלא לארנונה. זה היה דרך המסיגה. ובדרך, בוואדי, פתאום, ללא כל עזרה, ראינו איזה שלושה, ארבעה משורייני סנדוויץ' שלנו, של ההגנה, עומדים שם. ואז בתוך הבנו שאולי זה משוריינים שנתפסו על ידי הערבים בשיירת נבי דניאל. שיירת נבי דניאל מהפריל. זהו, משם נסוגנו, חזרנו, מצאנו קצת שלב, קצת נקרא טופסון, טומיגן, חצוצרה כזאת, ביורית, חצוצרה צבאית כזאת, באמת לימד בפני העברותת נפלא, ואנחנו חזרנו לבית הקרב. עכשיו אני אחזור רגע אחד נימה אישית, אם לא אכפת לכם, נימה אישית אחת, כמו שאנחנו יושבים בבית הקרב, בחדר ההתעמלות, שעשו אותו חדר אוכל, זה היה בית המדרש למור, מה שהיה תיכון בית הקרב, בית ספר, שם היה הבסיס שלנו. כמו שאנחנו יושבים שם ליד השולחן ואוכלים שם את הסרדינים, שזה מה שהיה לאכול, ניגש אליי בחור אחד שבפנים שלו, הוא היה מוכר בפנים, והוא שואל, תגיד, יש פה מישהו, דני אלדורוביץ'? אני אומר לו, זה אני. אז הוא אומר לי, אתה מכיר את דני אלדורוביץ'? אני אומר לו, כן, זה בן דוד שלי. זה הנימה האישית, פשוט. לא ידעתי איפה הוא, ידעתי שהוא בגדוד. הייתה מחלקה שלהם, בגדוד, מחלקת הגנה קראו להם, מחלקה שהייתה צריכה להחרות בפלמ"ח, לא הספיקו לרדת בגלל שהיירת ה-20 מנהגים שלא ירדה בשבוע. הם נשארו, הפלמ"ח גייס אותם, עשה מהם מחלקה אחת בשתי הכשרות, והוא היה חבר איש כזה, והוא לפני איזה 5 שנים את הלוויה של זכריה קרבני שנהרג ברמת רחל באותם 3 הימים. סעדיה קרבני, לפני 5 שנים בערך הייתה הלוויה שלו, הצליחו לזהות אותו, הוא נהרג פה בין בית א' לבית ב' בשביל. רמת רחל הייתה בנויה, הייתה מתוכננת ככה שמהבית הזה, מהבית א', יש שדרה. עד היום יש הרבה עצים מאותה שדרה משנות ה-30. שדרה, מצד אחד בנייני המשק, מצד שני בתי המגורים של החברים, ממש עד למטה וכל זה. היום הולכים קצת לשחזר את זה ולעשות, אז נעצו את הגופה שלו פה, לא ידעו מי הוא. היה תימני שעלה לבד לארץ, לימים המשפחה שלו עלתה גם. ואז זיהו אותו והביאו אותו לקבורה, אני דיברתי שם בשם הקיבוץ בהלוויה שלו. לא הייתה הלוויה, זה היה גילום בצבא, היה ארץ. אין הלוויה, אוקיי, גילום בצבא. אז חיפשו מישהו אחר. זה היה המונים. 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 עוד מילה קטנה לפני שעולים על האוטובוס. המהלך של תפיסת מר אליאס הוציא את הרוח מהמפרסים של הירדנים, כי הקרב האחרון היה בעיקר נגד הירדנים. הקרב של ה-24 לחודש היו כבר מעט מצרים ויותר ירדנים. והאיגוף שעשו להם מאחור, ובעצם ניתקו אותם מבית לחם, הסביר לפלוגה שישבה פה, לילדים שישבו כאן, שכיבוש רמת רחל מעמיד אותם בסכנת ניתוק מהמפקדה שלהם בבית לחם. וב-24 נגמר הכל, לא היו ניסיונות לתקוף אחר כך. בין השאר בגלל האיגוף הזה, שבאמת הלך התותחים, אבל בעצם היה מהלך
של לנתק את הכוח הירדני שיושב פה, המפקדה שלו בבית לחם. מהגיבה הזאת, בשנת 56, שאלו אותי, אני אגיד בכל רם, בשנת 56, יוחנן אהרוני, שהיה ראשון הארכיאולוגים שחפר את המצודה ברמת רחל, הוא חשב שזה ארמון מלך, בימים, מסתבר שלא, אבל הוא קיים כאן כנס גדול, בסוכות 56, כנס גדול בבריכת המים של רמת רחל, שנמצאת בכניסה לאתר הארכיאולוגי, וחייל ירדני מהגיבה הזאת ירה לתוך הכנס, בכנס הגיבה הזאת, השתתפו בכנס הזה 500 איש, הוא ירה לתוך הכנס, וחמישה נהרגו, ועוד 17 נפצעו. המזל הגדול שבין ההרוגים הייתה אנגליה אחת. הייתה אנגליה אחת. הייתה משימה לא ישראל. אנחנו... לא הייתה משימה לא ישראל.